קק"ל משקיעה מאמצים רבים במניעת שריפות יער ובמלחמה בהם. במסגרת המאמצים הוכן תרגיל כיבוי עם הרבה מאוד משתתפים. השקיעה הרבה מאוד עבודה בהכנתו של התרגיל. השרדים שלנו נמצאים בשטח, מגיעים מכל האזור. במהלך התרגיל התקיימה שריפת אמת, כאשר תל חדיד הייתה בשריפה כתוצאה של מטיילים בשטח. האויב העיקרי של היער הוא שריפה. ברגע שאנשים מדליקים, מטיילים, מדליקים מדורה קטנה במצב של הקש היבש שיש כאן, והיובש שמלווה אותנו כבר מחודש מרץ, מהר מאוד רץ השריפה. בא לידי ביטוי הנושא הזה של שיתוף הפעולה, הכוונת הכוחות על ידי כוחות קק"ל. יש לנו קשר רציף ביום יום, הן בשוטף וכן בתרגיל, ראינו את זה איך זה בא לידי ביטוי, באופן של הכוונת הכוחות לתוך השטח, לתוך היערות, כי מי מהם מכיר את השטח טוב יותר. התרגיל הזה מהווה CO של שיתוף הפעולה עם מכבי אש, עם שירותי כיבוי, תרגיל משותף. מתרגל גם אותנו, גם אותם, ואת החבירה בין הגופים ביחד. זה הוכיח את עצמו באירוע אמיתי. תרגיל הפך לשריפה אמיתית שהייתה יכולה לחלות חלקים גדולים מיער בן שמן. ואנחנו תפסנו את השריפה הזאת שהייתה קטנה, היו הרבה מאוד כוחות, ומנענו אירוע הרבה יותר חמור.